ירני העתיד זו תוכנית שאגף היור קרן קיימת לישראל יזמה על מנת להכשיר סטודנטים שלומדים בפקולטה לחקלאות במסלול שמתמקד בנושא של יערנות. הסטודנטים חווים לימודים עיוניים ולימודים מעשיים על מנת שהם יוכלו להשתלב בשלב יותר מאוחר בתוך הקק"ל. התוכנית שרקמנו יחד עם הפקולטה לחקלאות תכשיר את הדור הבא של הירנים בישראל. גיאולוגיה וקרקע, מיפוי ומחשוב, וכמובן, הבנה מעמיקה בתחומי המחקר הביולוגי. זוהי הדרך להכשיר עתודה בתחומים של ניהול, שטחים פתוחים ופיתוח בר קיימא. מאוד נהניתי מהלימודים. מצאתי תחום שמעניינתי ואני רוצה להתמחות בו. אחרי שסיימתי את התואר השני, התקבלתי לעבודה בקק"ל, והיום כבר קרוב ל5 שנים שאני עובדת בקק"ל.